שנה שמינית או תשיעית שיש אירוע אומנות בבתים הפתוחים של אומני נווה עוז. מי שיזמה את הפרויקט הזה זה שרה רז, שהיא אומנית ויושבת ראש עמותת האומנים. שכונת נווה עוז חוגגת 67 שנה ליסודה, ואני החלטתי לתת שי 22 עצים, הענשתי אותם עם פנים, ומתחת לכל עץ יש סיפור על ההיסטוריה של נווה עוז. ביום כזה חם, לראות את הדברים הנפלאים שעושים פה, זה מקרר את האווירה ומחמם את הלב. שכונה שלמה שהפכה ליום אחד למוזיאון. מסתובבים בין הבתים, יש אומנות ברמה מאוד מאוד גבוהה. פיסול, הציור, נגרות, ברזל, דברים יפהפיים שאפשר לראות בבתים של אומנים. הזמנו תושבים מכל הארץ כדי לחוות באמת את העיר פתח תקווה ואת האומנות שבה, ואני תקווה שיבואו כמה שיותר אנשים כדי לגלות את הפן היפה של העיר הזו בשכונה יפהפייה, בבתים פתוחים של אומנים. יש פה שרשראות ויש פה תכשיטים יפים. גם מארחים אומנים מחוץ לשכונה שרוצים להציג את עבודותיהם. השנה סגן ראש העיר ביחד עם ראש העיר ביקשו לעבות את האירוע על ידי הרכבים מוזיקליים, קריקטוריסטים. יש לי סדנה לסריגת בובות. באות אליי נשים לסדנה ואנחנו סורגות יחד בובות, וכאן אתה יכול לראות את הבובות שהתלמידות שלי סרגו. הבתים הפתוחים הם באמת, זה רעיון יפה וזה נחמד מאוד. אנשים באים ומתרשמים ונהנים וכיף. האירוע הזה שהוא מסורת כבר פה בפתח תקווה של בתים פתוחים בהם ניתן לאומנים להציג את מעשי ידיהם. שמחתי לראות שלמרות החום היוקד אנשים מסתובבים ברחוב עם המפות ועוברים מבית לבית על מנת לראות את מה שמציג כל אומן וכל יוצר בבתים השונים. פתח תקווה תהפוך להיות עיר של אומנות, עיר של יצירה, עיר של פעילות, עיר של חיים, לא רק כמו שדיברו עליה בעבר כעיר שינה ועיר מעבר.